אני לא מבין מה הולך פה, הפלאפון הזה לא נדלק. מה נשמע? מה קרה? הפלאפון לא מגיב, לא נדלק, לא... נתונים שלך? זה מה שחשוב? נתונים, הכל, כל החיים שלי שם. אז אני אגיד לך, יש לנו פה מעבדה במקום. מה שאנחנו עושים, אנחנו בודקים את הטלפון, כן. עושים לו דיאגנוזה, לראות באמת למה הוא לא נדלק, איך הוא לא נדלק. רוב המקרים אנחנו כן מצליחים, מוצאים את כל הנתונים. וואו, אתה מצליחים? ואתה יכול להיות רגוע. וואי, איך הרגעת אותי. איזה יופי. יש לנו מעבדה פה. בוא נראה. פירקנו את הטלפון. כבר פירקת אותו? איזה יופי. בדרך שלו אנחנו מנסים לראות למה הוא לא נדלק. לפעמים זה שקע טעינה, לפעמים זה משהו על הלוח שמקצר. יש לנו את כל הכלים והמכשור לבדוק מה עושה את הקצר, למה המכשיר לא נדלק. אחר כך אנחנו מטפלים בו ומוציאים את הנתונים ללקוח. יפה, איזה כיף. זאת אומרת, אתה יכול להציל לי את כל הנתונים ואני יכול להיות בלב שקט ורגוע עכשיו. רגוע, כן. וואו, הרגעת אותי. קודם כל תודה רבה, הורדת לי אבן מהלב. בבקשה. אז תבואו אלינו, נשמח לעזור לכם, לתת לכם את כל השירות שאתם צריכים. אנחנו בסמארט אנד מובייל ברחוב אביזוהר 8 ירושלים מול שערי צדק.